דקה זה נסגר. אבל בואי, יש לי הפתעה בשבילך, בואי. לא, זה לא... את לא היחידה שהגעת לפה, יש לי הפתעה בשבילך. בואי נראה לך למה. כי ככה. זהו, ככה זה נראה, זה סגור עם מנעול, ואין קבלת קהל, ואין שירותי דת במוצקין. מה? למה? רגע, אתה עובד פה? לא, אני חבר מועצת העיר, יודעו לי שזה סגור. אני צריכה פשוט העתק של הכתובה. את צריכה העתק של הכתובה, אז אין מה לעשות. אם זה היה פתוח, את מקבלת. אבל החליט ראש העיר. החליט ראש העיר לסגור את זה, ואת לא תקבלי שירותי דת. אז מה עד להודעה, תתקשרי לירושלים, יתנו לך לי שם משפחת טלפון. לשכת השר. מה זה הפקרות? זה לא הפקרות. אז למה סגור? מה פתאום לא נסגר? יפה, אי אפשר לפתוח לה? אי אפשר לפתוח לה? אין לך מפתחות. מי שסגר את זה, הייתי עוזרת. אני לא מבינה למה סוגרים מקום כזה. סוגרים מקום כזה, כי ראש העיר החליט לסגור את זה, מכל מיני סיבות שיש לראש העיר, ואני מקווה שהוא יפתח את זה. מה אנשים יעשו אם רוצים לבוא לפה? זה הטלפון. אז מה, יעשו לירושלים? לא, מתקשרים. להתקשר. אם אני אתקשר, ישלחו לי לירושלים? אני לא יודע, דברי איתם יפה. תגיד להם שראש העיר, זה שלט של ראש העיר. אני לא מבינה. תתקשרי לשכת ראש העיר ותגידי. תרשמי לי אני 7... לא מימרצתי לך, אני מביאה לי פשוט הכתובה. לא קשור מה, קשור שאת צריכה לקבל פה כתובה. לך שלח לי תעודת נישואים? מה? לך שלח לי כמו תעודת נישואים? צריכה את הכתובה. אני צריכה את זה לבית הדין, נכון? זה עבודה של 10 דקות, אבל... אני צריכה את זה לבית הדין, נכון? או שמספיק לי רק תעודת נישואים? לא, את צריכה את זה. היא יכולה להביא לה מפתח, היא הייתה פותחת לך את זה. אז מה, אז איך אני משיגה את זה? את לא משיגה את זה כי סגור. לא, אבל הם לא יכולים. תקשיב בבקשה לראש העיר, הוא יפתח את הבעיה. יש לו מפתח שהוא יפתח לך. אני לא מבינה יוצאים לפגרה בחמש. לא יוצאים לאף פגרה. אני אמרתי לקופי שבית הדין... היא אמרה לי לנסוע לפה לדבר איתכם. לא, אין מה לדבר, את רואה את זה לא, אני לא יכולה לצטרך מי נלך לשמוע את החוץ. אין מה לדבר איתי. כן הייתי עושה את זה. את ראית את התעודת מה יצא לזה שאני תוך כדי שישבת שם שלחתי לה. מה זוהר? יש להם העתק, הכתובה אין להם העתק, רק תעודת נישואים. אני הייתי מציע לך, כן. הייתי מציע לך, תתקשרי לראש העיר לחיים צירות, תרשמי טלפון, שהוא יבוא ויפתח לך, 048-780-202. 780-202, תבקשי את ראש העיר, את חיים צירות, שהוא יפתח לך. הוא ממש... הוא יפתח לך, הוא יודע שהוא יפתח לך את זה, אני מבטיח לך. הוא יפתח לך. אולי אתה רוצה אולי... כן גברת, מה אפשר לעזור לך? אני רוצה... היא עובדת במקווה, היא באה... את באת למקווה, אז ראש העיר החליט שהוא סוגר את המועצה הדתית, וזהו. נשים עליו, כמו שאיך שאני מתקשר אליו. תתקשרי אליו ותגידי לו שיש לך בעיה, אולי